במקומות הבאים. מסיעי המשואות ילוו בבני משפחותיהם. משואה ראשונה יעלה צבי גיל, זדונסקה וולה, פולין. בשבילנו החיים היו חיים של רמסים, הייתי אומר, של איזה מין תולעים, שאתה, מישהו ידרוך עליך לפתע פתאום. ולא הייתה שאלה, אם אנחנו נחיה, אנחנו לא נחיה. השאלה הייתה, מתי נמות. נולדתי בעיר זדונסקה וולה, אשר במרכז פולין, למשפחה חרדית ועמידה. הודיעו לנו שעלינו לסדר את הדירה. קצין נאצי בכיר יבוא להתגורר בה זמנית. ואנחנו עברנו לבקתה, אבל מעולם לא שבנו לבית שלנו. ובשבילי חורבן הבית, כלומר התפיסה של הבית, גירוש שלי מן הבית, היה חורבן הבית השלישי. באוגוסט 1942 חוסל הגטו של זדונסקה וולה. הובלנו לבית העלמין היהודי, ושם הייתה הסלקציה הראשונה. הרוב הועבר לצד השני, והגופות הועברו לגיא ההריגה בשם חלמנו, והועלו באש. בין הרוב הזה היו הסבים שלי, אבי, אחי, ומי שנותר בצד הזה לגטו לודז' היו אמי ואני. גטו לודז' היה משהו מיוחד במינו. מצד אחד, עיר שלא היה יום כמעט שלא היו אקציות. אבל מצד שני, באותו גיהנום הייתה איזה מין בועה אחת, וזו הייתה הפעילות של תנועת הנוער. בתנועת הנוער נדדנו לארץ של שמש, למולדת שלנו, ושרנו משירי ציון והכל. אבל ברגע שיצאנו החוצה, המציאות הכתה בנו, מכיוון שראיתו את הגביעות שהונחו לצידי הדרך. בריד עליו חליתי בטיפוס. הודיעו לנו שמעבירים אותנו ברכבת, ואני ידעתי שהגרמנים, אם הם אוספים חולי טיפוס, היעד הוא אחד. בשלב מסוים הייתה אזעקה. הכלל היה שהגרמנים עוצרים את הרכבת, וברגע שיש הרגעה, עולים למעלה וממשיכים. אני גמרתי אומר שאני בורח על היער. אז הייתה אזעקה, ברחתי על היער, ובשעות הבוקר הגעתי לכפר גרמני. אני הייתי בין המגויסים הראשונים לצה"ל, הייתי אומר 5,000 מגויסים הראשונים. הייתי חלק מלידתה של מדינת ישראל. לא יכולה להיות תקומה אחרת מתקומה כזאת. נמניתי עם מנסחי מנשר הניצולים, מסר וצבאה רוחנית וערכית. מה עלינו ללמוד כדי ששואה כזאת לא תשנה? תעלה המשואה. משמר יעבור לדום. משמר דום. משמר יעבור לנוח. עמוד, נוח.